קבוצות מיעוט כגון אתיופים, בדואים או דרוזים מנסים להשתלב בחברה דרך השירות הצבאי. אך מסתבר שההדרה בחברה שלנו חזקה יותר אפילו מהאתוס הצבאי. על הצבא כקרש קפיצה לחברה הישראלית בכתבה הבאה. מקובל לייחס לשירות הצבאי הכנה לחיים, במקרים מסוימים גם הקניית ניסיון וכישורים מקצועיים. גם אתוס קור ההיתוך נקשר בשירות בצה"ל, כשישראלים מקבוצות שונות בחברה נפגשים ונוצרת סולידריות לאומית, אחוות לוחמים. התלווינו לצעירים דרוזים בדרכם למכינה הקדם צבאית. חשוב לי לשרת בצבא, כי זה, קודם כל זה קשר של הדרוזים למדינה, מקום המדינה ועד עכשיו. נהג, תיקח פיקוד, אתה אחראי על הקבוצה. קודם כל זה קריירה. זה והופך אותך לבן אדם, למנהיג. זה כבוד לשרת המדינה ולהמשיך במסורת של הסבא והאבא. קודם כל, השירות הצבאי היום לכולם הוא כרטיס כניסה לחברה הישראלית. על אחת כמה וכמה שזה מדובר ליוצאי אתיופיה, שהם מחפשים כל הזמן דרכים כן להשתלב בחברה הישראלית. זאת קהילה מאוד ציונית, אוקיי, שמחוברת לארץ ישראל, לאדמת ארץ ישראל, והיא רואה בתרומה שלה חלק מבניית מדינת ישראל. שיעור הגיוס בקרב יוצאי אתיופיה הוא גבוה מהממוצע של כלל החברה הישראלית, כיוון שהם רואים בצבא באמת תחנה שמאפשרת להם את מה שנחשב ככרטיס כניסה לחברה הישראלית. בלי הצבא זה כן היה אפשרי, אבל זה הולך להיות אפשרי עם רמת חיים קשה. עומר סעד, צעיר דרוזי, החליט דווקא להתעמת עם המערכת ולסרב להתגייס דווקא על רקע היותו דרוזי. לכת חדם על עדיד משבב נאזם חנון תשניב לשבר, פעלה מה זה חסם? تميز في جميع المجالات قرانا افقر القرى صدرت اراضينا لا يوجد خرائط هيكليه لا يوجد مناطق صناعيه نسبه خريجي الجامعات من قرانا من ادنى النسب في المنطقه نسبه البطاله في قرانا من اعلى النسب لقد ابعدنا هذا القانون عن امتدادنا العربي יש קולות בקרב יוצאי אתיופיה היום ששואלים שוב ושוב אם יש גזענות, אם יש דעות קדומות ואם יש בורות כנגד יוצאי אתיופיה. שואלים את עצמם בעצם למה לשרת בצבא, למה לתרום לחברה הישראלית שמדירה אותך, ששונאת אותך, שלא מעסיקה אותך, או אם מעסיקה אותך לא נותנת לך שכר הולם, לא מקדמת אותך בעבודה, אז למה לשרת? למה אני צריך להיהרג למען חברה כזאת שמדירה אותי? דרוזים ובדואים זו דוגמה מצוינת למי שכן תורמים תרומה כזו או אחרת ודווקא לליבה הלוחמת של הצבא, ומגלים מציאות מאוד עגומה כאשר חוזרים חזרה לעיירות שלהם, חלקם אפילו עיירות שעצם קיומן לא מוסדר כחוק, ראי המקרה של, של התיישבות הבדואית בנגב. אז איך זה שמכלל תופעות הסרבנות המוכרות לנו, אנו לא שומעים על סרבנותם של אזרחים מהקבוצות המודרות והמוחלשות בחברה? הם לא נמצאים במקומות שהם בהם הם שותפים לשיח שאולי כדאי לבחור מסלול אלטרנטיבי לתרומה. הם לא שם, הם לא במקום הזה עדיין. הם במקום של לראות בצבא דרך, הזדמנות, קפיצת מדרגה בהוויה החברתית והאישית שלהם, שתוביל אותם למקום טוב יותר לאחר השירות הצבאי. העניין של סרבנות כאקט חברתי, פוליטי, שייך לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, בעלת גוון ומעמד סוציו-אקונומי מאוד מסוימים, שהיא האוכלוסייה האשכנזית, שלהם יש גם כלים למוביליות, כלים אחרים למוביליות, והם יכולים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר רחבה. הצבא לא משנה את המבנה החברתי ואת הריבוד שלו. קבוצות מיעוט בחברה שהן משרתות בצבא לא זוכות לאיזושהי מוביליות חברתית או איזשהו שינוי ממה שהיה בלי זה, וקבוצות מוביליות כן ממשיכות להיות במוביליות עם הצבא. אז התפיסה הרווחת לפיה הצבא משפיע על יכולתם של החיילים המשוחררים להתקדם בחברה כנראה לא עומדת במבחן המציאות. לעומת זאת, ישנה שכבה דקה של אנשים שדרגת קצונה בחירה בצבא שימשה עבורה מקפצה לעמדות קבלת החלטות גם בחיים האזרחיים, כמו ראשי ערים, מנהלי תאגידים או שרים בממשלה. אני פוגשת גם באנשים שאומרים, וואלה, זה איש צבא, הוא גנרל. מן הסתם, תמיד נותנים להם איזשהו ככה קרדיט. אם הוא יכל להיות מפקד בצבא, אז הוא יכול גם לנהל עיר. זה מתבטא לפעמים באופן אפילו אירוני, בזה שמפקדים בכירים הופכים להיות מנהלים, והם מגלים ככישלון, כי הם לא מסתגלים לתרבות ניהול
יותר פתוחה או יותר דמוקרטית. התופעה שבה גנרלים בצבא הופכים למנהלים בחיים האזרחיים מתבררת כאחד המנגנונים המסייעים להנציח לא רק את שכבת מקבלי ההחלטות, אלא גם את עצם תפיסת הצבא כתנאי להשתתפות בחברה. אכן הצבא מהווה קרש קפיצה. השאלה רק למי.